הערב בעולם הערב, סופה המר של אש המרד. ערב טוב מקריינית הרצח שלכם. גם אני חליתי השבוע. אמרתי להם שאני לא יוצאת מהמיטה, אז הם הביאו אותי ככה. לא נורא. סוף סוף יש לכם הזדמנות לראות אותי נטו. זהו. אני מקווה שעכשיו, אחרי שראיתם אותי טבעית, בלי איפור ובפיג'מה, תבינו סוף סוף שאני אדם פשוט, צנוע ורגיל. נו יאללה, אפסים, יאללה, יאללה! חדשות העולם הערב, פקודות מטכ"ל חדשות פורסמו היום. הפקודות קובעות כי חיילים חייבים להצדיע מעתה לכל אנשי הציבור, לאזרחים מן השורה ולילדים מגיל 5 וחודשיים. כמו כן על החיילים לומר כן המפקד או לא המפקד לחיות בית קטנות בהם הם נתקלים, ולכרוע ברך בפני תמרורים תוך כדי נישוק בסיס העמוד שלהם. היחס לבני המיעוטים יישאר לפי שעה כשהיה המפקד. צופים בטוח, פינתו של סגן במילואים דן יריחו. ערב טוב. כאן שוב סגן במילואים דן יריחו, בפינה צופים בטוח. אתם ודאי שואלים את עצמכם מדוע נחמור סבר. ובכן, בתקופה האחרונה הראה כאן בתוכנית הזאת עבירה ביטחונית חמורה. וזה לא על הכיפק. הופיע כאן אדם שהציג את עצמו כסגן במילואים, קרא לעצמו באיזה שם מוזר, ואמר שהוא קצין הביטחון. נתנו לו להופיע כאן בתוכנית בפינה, והוא קרא לפינה הזאת צופים בטוח. אף אחד לא שאל, לא בדק, לא טהה, לא חקר, לא רמז, לא נסע, לא חזר, לא התחיל, לא גמר, ולא התפלא. טוב, בשביל זה אני כאן. קצין הביטחון של התוכנית, בדקתי וגיליתי. א', מדובר במתחזה. אין ולא היה בתוכנית הזאת קצין ביטחון, ולא הייתה פינה בשם צופים בטוח. ב', 3, הוא לא התחזה, הוא גם חולה נפש. הייתי אומר אפילו שהאיש הזה הוא סכיזופרן, ואולי אף קשור לצומת הפופולרי משנות ה-70, סוזן אופרן. סכיזופרן, סוזן אופרן. ח', האיש לא טיפש. הוא עשוי לחזור בכל רגע לכאן לתוכנית, ולהגיד, לכאורה, שהיה כאן איזה מתחזה. קחו את זה בחשבון. פיקחו עין, שימו לב, וברגע שאתם רואים אותו, הזעיקו את כוחות הביטחון, ואולי אפילו פסיכיאטר. יכול להיות שאני נהייתי פסיכי? יכול להיות. אבל זה לא מפחית מחומרת הסכנה. זה מצב העניינים על הכיפק ועל הפנים. ערב טוב! חדשות כלכלה, נתונים חדשים ומדאיגים על מצב האבטלה במשק. מקצוע אחד במיוחד בולט בשיעורי האבטלה התופחים, זהו ענף קריינות החדשות. מאז תחילת השנה נוספו מגישי חדשות רבים לתורים בלשכות התעסוקה. פרשננו שלום, מי אחרון פה בבקשה? אני. פרשננו הכלכלי מוסר, מה המספר שלך? 83. מי בפנים? אני רק עושה פתק. מה פתק? אני החדשות ביידיש, זה בסדר. מה בסדר? מה בסדר? לא מעניין. איתנו לאחד. הלו, הלו, הלו. כל אחד פה בסדר. אני גם רוצה. אני גם יש לי רק פתק. אוהו. אני הייתי אצל הרופא קודם, אני רק... שנייה שנייה, אני הייתי קודם, זה בסדר. עשו לי טובה. שלום דוקטור. כן, שלומי טוב, תשמע, יש לי רק בעיה אחת, אני... יש לי דקירות בתחול פה כבר כמה שבועות, אני לא יודע מה לעשות. אני אתפשט? בסדר. בואו תבדוק אותי. נשום עמוק? מה אתה אומר? אנטיביוטיקה? מה אתה מדבר? ידעתי שמצבי חמור. בוא, תכתוב לי אנטיביוטיקה. 3 פעמים ביום. אנטיביוטיקה. תחתום. חותמת. יופי. תודה רבה. קצת הרסתי את החותמת, לא נורא. תודה רבה, דוקטור, ו... תהיה בריא, אתה נראה לי קצת לא כל כך... מרגיש טוב. אני לא מבין. מה מצחיק פה? באמת, מה מצחיק פה? מה מצחיק פה? אני לא מבין. מה מצחיק פה? אני לא מבין. מה מצחיק פה?
מעציב, זה לא מצחיק. אני לא מבין. מה מצחיק פה? אני לא מבין. מה מצחיק פה? רגע, אחד. שנייה. בואו אני אסביר לכם בדיוק מה קורה. במקרה, את הטקסט הזה לא אני כתבתי. כתב אברי גלעד. אתם יודעים מה? לא מצחיק אתכם? לא. אתם מפוטרים. לא טוב לכם? להתראות. שלום. ביי ביי. להתראות. זה הכל. אבל רגע, אני רוצה לעבוד, אני. יופי, הגעת למקום הנכון. פה לשכת עבודה, תזיז את השלט הטיפשי שלך, בבקשה לשכת עבודה. מי שרוצה עבודה, נא לעמוד בתור. יש לנו עבודה לכולם. אין בעיות. מי הראשון בתור? מי הראשון? כן, כן. זרקו אותי מהעולם הערב, ואין לי עבודה. מה הכישורים שלך? אני אחות. את אחות. בחדר האחרון יש רופא צמח, את תאבקי אותו מעת לעת, בסדר? בבקשה. תודה. הבא בתור? רק פדק. פדק, הלו, רגע, מה זה רק פדק? לא, מה זה רק פדק? זה לא יכול להיות, יש פה תור, אנשים יעמדו בתור ולא יהיה פה רק פדק. זה מה שאמרו. עוזר צלם. עוזר צלם? אייל בן משה. זה אתה בסוף מעולם הערב, השם שלך הופיע. בואי, אני מעריץ גדול שלך, כל הכבוד. כל הכבוד, חבר'ה, כל הכבוד. כל הכבוד, איך סיימנו את זה ככה? אין לי מושג. מצחיק, נכון? מצחיק, זה היה מצחיק עכשיו, זה היה מצחיק. גם את זה אני כתבתי. מכתב וידאו, הכתובת מופיעה אתה על הדרכה שלכם. רשמו אותה, בבקשה. ערב. מה אתה ישן? תגיד, מה אתה מדבר? יש לי איזה בעיה. דבר בקצב, דבר. הפרסים שלנו היום הם חטיף אוסקר של אלית מעולה קרם מנוגת. ויעל, מתנת ספרינג לעולם הערב, נכנסת עכשיו לאולפן, קבלו את פניה. בבקשה. יעל, תגידי. לא רציתי להיות באפקט, שלא תרוץ אחרי גם כן ככה. מה העניינים, יעל, אה? על הפנים. על הפנים? יעל, מה העניינים? והאורחת שלנו היום היא זוהר, שלום זוהר. שלום. מאיפה? רעננה. רעננה? איך אתה מסתכל? הנה היא פה, סליחה. כן. זוהר, מה השאלה שלך? השאלה שלי היא מה עושים עם בגדי הקיץ? אל תדפוק על השולחן. מה עושים עם בגדי הקיץ? עם בגדי הקיץ, יש, האמת היא כזאת, יש השיטה המסורתית, שזה עולים על הארון ושמים אותם שם. זו השיטה האינית, היפית, החדשה והמקובלת בימינו יותר, היא כמובן לשרוף אותה. אי לכך, אנחנו נצא עכשיו ביחד זוהר אל השדה, נלינה בקרמים, ונראה לך מה עושים. בואי. אתה לא בא, אברי? לא, אני לא בא. שלום. חשוב לשרוף את בגדי הקיץ. ולמה? א', היגיינה, ב', אופנה. ככה בשנה הבאה יהיו חייבים לקנות לך בגדים אופנתיים יותר ויפים יותר. שימי לב, פה תתבצע המדורה הגדולה שבה נשרוף את הבגדים. בבקשה להוריד את הבגדים. כן. מה? לא. תראי, שימי לב, טריק חדש שלמדתי עכשיו בהודו לא מזמן. להתרכז, להתרכז, ובשלוש את באוויר. שימי לב, 1, 2, 3! מצוין! מצוין! ועכשיו ניקח את בגדי הקיץ ונזרוק אותם לתוך האש שכבר בוערת! היי! מצוין! וצריך לשיר של ארץ ישראל. אוי ארצי מולדתי, דבש נניני ננה, מה? שלום? מנהל הערוץ. תשמרי רגע על המדורה, אני תכף בא, בסדר? מנהל הערוץ. נה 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 שלום. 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 אנחנו נפגשים הרבה בזמן האחרון. נכון, יופי. יוצא ככה. יוצא ככה. נחמד. כן? באמת. באמת נחמד. תודה רבה. מה במיוחד אהבת נחמד? לשרוף את הבגדים. אמרתי לך ש... אני נורא חששתי מהקטע הזה כי... ואני אמרתי שזה יהיה בסדר. לא, זה היה... סתם. ממש, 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 ממש מצחיק. תראה, הבגדים לא היו בגדים אמיתיים. אתה מבין? לא היו בגדים אמיתיים. לא. אלא מה זה היה? זה היה מין תפורה כזאת. זה התפורן הביא עם סמרטוטים. זה תפורה. גם הטלפונים שקיבלתי בגלל הקטע המצחיק הזה, גם הם היו תפאורה. גם הפקס מוועדת השרים לחינוך, גם הוא היה תפאורה. את התפאורה הזאת היו יכולים ללבוש עולים חדשים. אתם יודעים? משפחות במצוקה. אתם יודעים את זה? אתם, שבקרוב לא תהיה לכם עבודה, אתם תתחננו עוד את התפאורה כזאת ששרבתם.
תראה, למה אתה... זה, תשמע, אם אתה... אם יש בעיה עם הקטע הזה, אז אנחנו מוכנים לא לשדר אותו. אני עושה משהו אחר. אתה תחליט בשבילי מה משדרים, מה לא משדרים. ראיתי את הפרודיה הזאת שעשיתם עליי בפעם הקודמת, כן? אוח, זה היה מצחיק. כמה שזה היה מצחיק. אני מאוד מקווה שהייתם מרוצים מעצמכם. לא, לא. הכנסנו לו, בטח אמרתם לעצמכם. לא, לא, באמת שלא. לא הייתה לנו שום כוונה, אנחנו... אני מאוד מקווה שלא, כי זה באמת לא יצחיק אף אחד. אף אחד לא. אני בעצמי לא ידעתי על הקטע הזה. אבל מקרה, יש לי ילדים, והם... ילדים? כן. שניים. מורן ונדבי. נדבי, שם נחמד. אתם חייבים לראות אותו. זאת מורן. תמונה מהיום, כן? תמונה מהיום הולדת שלה. יופי, בת כמה? משהו. היא באמת דומה לי? שתי טיפות מים, שתי טיפות. כן, אבל אתה טיפה יותר גברי ומבוגר. אבל היא דומה לי קצת. הבת של האבא שלה. כן? כולם אומרים, כולם אומרים. הבוקר היא אומרת לי, אבי. במקום אבא. היא אומרת לי, אבי. זה מצחיק. זה הומור בריא. ולא כמו איך שגמרתם בפעם הקודמת את הפרודיה העלובה הזו, שהבאתם איזה שחקן, מי זה השמיל שחיכה אותי והשלחתם עליי כביכול איזושהי עוגה בפרצוף. עד כאן, רבותיי. התוכנית הזאת היא היסטוריה. עוזר צלם? אייל בן משה. זה אתה בסוף נורא מהערב, השם שלך מופיע. בואי נה, אני מעריץ גדול שלך, כל הכבוד. כל הכבוד, חבר'ה, כל הכבוד. ערב טוב מקריינית הרצף שלכם. גם אני חליתי על השבוע.